מיכאל, האם ידעת שבכדורסל כשמישהו זורק, אז אסור לרקוע ברגליים ולצעוק כדי להפריע לו תוך כדי הזריקה? את לא אומרת לי את זה עכשיו, נו, זה המוב אהוב עליי. אין מה לעשות, אלה החוקים. אם אתה רוצה ללמוד ולדעת עוד, אז כדאי שתקשיב טוב, כי היום בספורט סקול חוזר אלינו השופט הבינלאומי דודי רומנו, שילמד אותנו את חוקי הכדורסל שרק השופטים מכירים. מכירים את זה שהשופט שורק פתאום ואין לכם מושג מה הוא רוצה ולמה הוא ממציא חוקים שלא קיימים. אז שתו קצת מים ותירגעו, כי היום נלמד על החוקים בכדורסל שרק השופטים מכירים. תקשיבו לדודי. שלום, כאן דודי רומנו, והיום אנחנו נדבר על החוקים שרק השופטים מכירים. כאשר שחקן זורק לסל ויש איירבול, מותר לאותו שחקן לתפוס את הכדור וגם לכדרר. הכל בתנאי שהשופט משוכנע שבאמת השחקן ניסה לזרוק לסל. כאשר שני שחקנים אוחזים בכדור, זה כדור ביניים. כאשר שני שחקנים אוחזים בכדור ואחד מהם מבצע צעדים, או אחד מהם דורך על קו האאוט או על קו החצי, עדיין מדובר בכדור ביניים. האם ידעתם מותר לשחקן לכדרר גם מעל לגובה הכתף? יותר גבוה, לא מספיק גבוה, יותר גבוה, כן. טוב, יפה. כאשר שחקן תופס כדור ומבצע את התנועה הזאת מנופף במרפקיו, זו עבירה טכנית. כאשר שחקן מכניס כדור מחוץ לתחום, הוא חייב לשחרר את הכדור מהיד, אסור לו להגיש את הכדור או להעביר את הכדור מיד ליד. כאשר שחקן יורד להגנה ומנסה להפריע לשחקן שעולה לסל באמצעות צעקה או רקיעה ברגליים, זו עבירה טכנית במידה והשחקן החטיא את הזריקה לסל. לא, לא מספיק אתה. אני צריך... צעד אפס מאפשר לכל שחקן לבצע צעד אחד נוסף. מה שהיה ידוע בעבר כצעד וחצי, הפך היום להיות שני צעדים וחצי, או יש כאלה שקוראים לזה שלושה צעדים.